היום הגענו ללקוחה שבאנו להחליף לה את כל הגופי תאורה במרפסת, כל התאורת חוץ. כמו שאתם רואים, כל הגופים כבר שבורים, סדוקים, עושים לה קצרים איך שהיא מדליקה. נכנסו פה הרבה מים בגלל הגשם. היא כבר אמרה לי, בוא תחליף את כל הגופים. בחרנו לגופים, הנה גם פה, ותכף תראו תוצאה. איזה גופים בחרנו, והכל יהיה כמו שצריך. גם במרפסת פה אנחנו מחליפים את גופי התאורה, כבר סדוקים, ישנים, אחלה הזדמנות. שימו לב, תראו איזו התקנה יפה, מקצועית. עכשיו כל המרפסת מוארת. אז התקנו גופים של ניסקו, גופים מוגני מים. שימו לב איך כל המרפסת פתאום מקבלת צורה, מקבלת שטף של אור. שמנו גם סיליקון מסביב לכל הגופים, שלא תהיה כניסת מים עתידית. וחשוב מאוד פה לבחור את הגוף הנכון שייתן את התוצאה המרבית. וכמו שאתם רואים פה, התוצאה כבר מדברת בעד עצמה. אהבתם את מה שעשינו פה? שימו לייק ותמשיכו לעקוב.